אמרתי כזה, יאללה, סאונד, מוזיקה, אני רוצה ללמוד להפיק לעצמי את המוזיקה, ועל הדרך הצלחתי לתפוס עולם שלם בידיים, שהיום אני אוהב אותו, אולי אפילו יותר מהמוזיקה. תואר הנדסאי קול הינו התואר הגבוה ביותר שניתן בתחום לימודי הסאונד בארץ. אנחנו פה בכנרת מעניקים לסטודנטים שלנו התנסות במגוון רחב של תחומים בעולם הסאונד שמתחדש באופן מתמיד. קורסים כמו חשמל ואלקטרוניקה, מוזיקה למשחקי מחשב, תכנות פלאגינים, תכנון אקוסטי של חללים. מוזיקה לסדרות, לסרטים, אולפני הקלטות. מעבר לפן היצירתי, מלמדים אותך ממש את כל הפן המדעי מאחורי סאונד. אתה ממש מבין איך גלי קול עובדים. אתה מבין איך בנויים המכשירים שאתה עובד איתם. אתה לומד איך לבנות את המכשירים בעצמך. אתה ממש מחשב זוויות ולא רק מניח מיקרופון. עם הלמידה הטכנית של כל הדברים האלה, קלטתי שאני יכול לקחת את הצד האומנותי שלי ולהקפיץ אותו בצורה יוצאת מן הכלל. יוצא החוצה בהפסקות, יש לך את הווייב של הכנרת, את הרוגע, ואתה כאילו מדבר על סאונד וחפירות על כל התחום, וכולם בטוב תמיד. בשבילי זה היה חוויה מדהימה, כאילו מכל הבחינות. חברתי, היה לי מעניין, היה לי מלמד, מאתגר. אם ידעתי להפעיל שני רמקולים ומיקסר לפני 15 שנה, לא הייתי יודע בדיוק איפה צריך למקם אותם בשביל להוציא את התוצאה הכי טובה שלהם. הלימודים הקנו לי איך למקסם את היכולת להפיק את המקסימום. מאוד מאוד רציתי להיות מפיק, ואני חושב שהלימודים בכנרת הביאו את מה שחיפשתי, את כל המגוון של הידע. יש לנו סוללה של מרצים מדהימים. מרצים נותנים מעצמם ואכפת להם. כל אחד מביא את הזווית שלו, ובסופו של דבר אתה מגבש לעצמך דעה, אתה לוקח מכל אחד קצת ולומד המון. רציתי מאוד לגור פה, רציתי מאוד ללמוד סאונד. השילוב של השניים מנצח.